הנושא שנלמד אותו היום זה כיצד עלינו להתייחס לאומות העולם, אם זה מעניין אתכם. לא, אני אומר, זה אקטואלי. אמר לי אחד הרבנים שהוא בבית, הלך לכיוון בית וגן, הוא ראה את ההכנות לקבלת מלכים וראשי ממשלות וכל זה. הוא אומר, זה אווירה מיוחדת במינה. לא כל יום רואים דבר כזה. אני רק רוצה להזכיר שלפני דור, לפני 70 שנה, קצת יותר מ-70 שנה, אנחנו היינו בשפל המדרגה מבחינה לאומית. ממש היינו במצב כזה שלא התייחסו אלינו. יש ידוע שהיה נשיא ארצות הברית באותה תקופה, נדמה לי רוזוולט קראו לו. רוזוולט, כן. רוזוולט. ביקשו ממנו שיעזור להצלת יהדות הונגריה, שעד בדיוק הנאצים ימח שמם וזכרם, ברכבות הביאו את היהודים למחנות ההשמדה וכל זה, שיפציצו את מסילות הברזל, בזה ימנעו את המסע הנורא הזה. אז הוא לא התייחס בכלל, הוא יכלו להפציץ, אבל הוא לא התייחס. אה? לא שמעתי. למה טייסים יהודים לא הפציצו? למה? טייסים יהודים? אני לא יודע, צריך לברר. ואז היינו בשפל כזה שלא התייחסו בכלל לבקשתנו להציל מאות אלפי יהודים. היו בתהליך של השמדה ולא התייחסו אלינו בכלל. והיום באים מנהיגי העולם כולם, מגיעים לכאן, לירושלים, מכבדים אותנו, את עם ישראל, את מדינת ישראל, וכל הדברים. מה היחס שלנו צריך להיות לדבר? זה מעניין אתכם. קודם כל, יש כלל גדול, אין מקרה בעולם. ודאי המציאות הזאת, שבאים כל כך הרבה מנהיגים לארץ ישראל ומגדולי המנהיגים בעולם באים לכאן, זה, יש לזה משמעות גדולה מאוד. אבל זה לא מתחיל מהיום. אפשר להגיד, זה מתחיל מאברהם אבינו. כתוב אצל אברהם אבינו, וישכה לגוי גדול. וישכה לגוי גדול, יותר מזה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, איך קוראים לך? אברהם, אני אוסיף עוד אות לשם שלך, אברהם. מה זה אברהם? כתוב בתורה, אב המון גויים. אב המון גויים, הכוונה היא, האבא המשפיע על כל אומות העולם. אברהם אבינו, אתה אמנם אדם בודד, אבל תדע לך, אתה תשפיע על כל אומות העולם. ממך יצא גוי גדול, והגוי הזה נברחו בו כל משפחות האדמה, כולם התברחו בגוי הזה. ואנחנו היום, איך אומרים, נמצאים בדור כזה, זה רק ההתחלה, שאומות העולם לאט לאט מתממש על ידי עצם העובדה שהם באים לירושלים, ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, והשכה לגוי גדול. הם באים כאן לארץ ישראל. אני אגיד לזה דבר תורה קצר מפרשת השבוע, שדווקא הבוקר למדנו את זה קצת, וכתוב בפרשה, אחרי שמשה רבנו בא אל הקדוש ברוך הוא אומר, העם לא ישמעו לי מקוצר רוח, מעבודה קשה, לא שמעו. אז אחרי זה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אומר לו, וידבר השם אל משה לאמור, בוא נדבר אל פרעה מלך מצרים, ישלח את בני ישראל מארצו,
וידבר משה לפני השם ויאמר, אם בני ישראל לא שמעו אליי, אז מה, עכשיו אני אדבר אל פרו, אם בני ישראל לא שומעים לי, פרו ישמע לי? קל וחומר, אם הם לא שומעים לי, אז בוודאי פרו לא ישמע לי. אבל מה אומר לו הקדוש ברוך הוא כתשובה לטענה הזאת? וידבר השם אל משה ואל אהרון ויצווים אל בני ישראל ואל פרו מלך מצרים להוציא את בני ישראל מארץ מצרים. אומר רש"י במקום, אומר אל בני ישראל, אמר אני מצווה עליך ועל אחיך אהרון הכהן, אני מצווה עליהם להנחם, להניגם בנחת, בנחת, ולסבול אותם. מישהו כאן רוצה להיות ראש ממשלה? אני שואל. מישהו רוצה להתחתן? מי? מי? זה אותו פרינציפ, זה אותו עיקרון. מה משנה ראש ממשלה, ראש משפחה? מישהו רוצה להיות מנהיג? מישהו רוצה לקחת אחריות על ציבור? שני דברים, בנחת, אבל גם לסבול אותם. מה זה בנחת? לעשות לציבור נחת. נחת רוח. אז אתה, משה רבנו ואהרון, אני מבקש מכם, אתם תניגו את עם ישראל בנחת ולסבול. כי הקדוש ברוך הוא יודע מה יהיה. קורא הדורות מראש. הוא יודע שיהיו מרגלים ויהיו מתלוננים ויהיה חטא עגל ויהיה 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 ויהיה. הוא אומר, לסבול אותם. מישהו רוצה להתחתן? מי? מישהו כבר התחתן כאן? בנחת? וסבלנות, לסבול מלשון מה? סבלנות. צריך סבלנות. בסדר, זה הוא אומר לאהרון, או למשה ואהרון, הוא אומר להם כלפי עם ישראל. אבל מה הוא יכול להגיד לפרו? כתוב, וידבר אל בני ישראל ואל פרו מלך מצרים. אומר רש"י במקום, אני מצטט, ואל פרו מלך מצרים ציווה עליו לחלוק לו כבוד בדבריהם. לפרו? לרשע הזה? שעשה לעם ישראל מה שהוא עשה? מגיע לו כבוד? אני שואל אתכם, מה אתם אומרים? אבל הקדוש ברוך הוא מצווה על משה ואהרון לחלוק לכבוד. איך אפשר להבין את הבקשה הזו? אז ראיתי בשי למורה, הוא מסביר כאן את העניין הזה. זה נקרא כבוד מלכים. צריך להבין, יש אדם ויש לו תפקיד. יש להבדיל בין האדם לתפקיד. יכול להיות אדם שהוא לא בסדר. ואנחנו בסך הכל לא מלאכים, כולנו בני אדם. אבל יש לו תפקיד. הוא מלך מצרים, אבל הוא מלכות. ולא משנה עצם העובדה שיש לו תפקיד כזה, צריך לחלק לו כבוד. מישהו היה כאן בצבא פעם? יש מפקדים נחמדים, אבל יש גם מפקדים ככה ככה, לא כל כך נחמדים. אז מה אם הוא לא נחמד? צריך לכבד אותו? צריך לשמוע בקולו? חייבים לשמוע בקולו, אם לא תהיה אנרכיה. ככה גם במדינה. מה זה משנה אם האדם הזה הוא ככה או אחר? אבל התפקיד שלו להניג את המדינה, צריך לכבד אותו? מצד העובדה שיש לו תפקיד כזה נחמד וכזה אחראי. אותו מכאן גם כבוד תלמידי חכמים. מכאן גם כבוד אבא ואמא. כל הדברים האלה.
זה מה שרשי אומר במקום. למרות שזה פרו, צריך לכבד. אומר, אני קורא שמצטט כאן את השי למורה ואומר לו, אף על פי שהוא פרו, אף על פי שכך הוא עדין, צריך לחלוק כבוד למלכות. יש דין, כבוד מלכות, צריך לחלק כבוד למלכות. מצד התפקיד, מצד המילה מלך, האות, התיבה מלך, זה, מה זה מלך? מם, למד, חף, זה כולם. הוא הראש של כולם. אותיות כולם, כל עם ישראל, כל האומה. כמו שכתב רשי, הוא צריך לצוותם כאן, משום שאמר לו הקדש ברוך הוא למשה, ראה נתתיך אלוקים לפרו, והיה יכול להגיד, אומר, אולי לא, אולי בגלל שהוא פרו, אני לא אתן לו, כמובן, לא, כבוד צריך לתת, בגלל התפקיד שאדם נושא, כן. קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, צריך לכבד את מלך ישראל, צריך לכבד, כן או לא? כן. צריך לכבד את ממשלת ישראל, וצריך לכבד את ראש ממשלת ישראל, כן, למרות שאתה לא חייב להסכים איתו, אבל זה תפקיד, במיוחד בתקופה שלנו, תקופת הבחירות, אז צריך, אפשר להתווכח, אפשר להסכים, לא להסכים, זה לא משנה, זה כל אחד עם הדעות שלו, אבל כבוד צריך לתת. כבוד למלך, הנשיא, כל מי שנושא מצרה ציבורית, צריך לכבד אותו. זה מה שהוא אומר. עכשיו לגבי העניין שלנו, לגבי עם ישראל. צריך להבין, עם ישראל הוא עם קוסמופוליטי. מה זאת אומרת? הוא עולמי. זה לא עם שוביניסטי. שוביניסטי זה עם שדואג רק לעצמו. רק לעצמו. ועם קוסמופוליטי, קוסמופוליטי, זה עם אוניברסלי, כללי, הוא לוקח אחריות לא רק לעם שלו, אלא לאנושות כולה, לעולם כולו. הרב ציודה, זכר צדיק לברכה, בשעתו, הוא כתב מאמר, שהוא היה עדיין בחור צעיר, אם הנה טועה בין 22-3, משהו כזה, איך צריך להיות היחס שלנו, כאומה, עוד לא קמה מדינת ישראל, זה היה לפני 100 שנה בערך, יותר אפילו. איך אנחנו צריכים להתייחס לאומות העולם? בכל הנושא המדיני, וכל המאבקים, וכל המלחמות שהיו, וגם עכשיו, אני מקווה שלא יהיו, אבל איך אנחנו צריכים להתייחס לאומות העולם? ברשותכם, יש לכם לפניכם דפים, אני רוצה לצטט את דברי הרב ציודה ביחס שלנו לאומות העולם. לאומות העולם בכלל, ולערבים, שהם השכנים שלנו, אנחנו חיים איתם כאן, בארץ הזאת ובאזור הזה, איך להתייחס, אם זה מעניין אתכם. זה מעניין אתכם? כן, מי זה מעניין אותו? כן, טוב, בוא נקרא. זה מעניין שהנושאים האלה, שאז הם היו לא כל כך רלוונטיים, כי לא הייתה לנו מדינה עוד, ולא היה לנו צבא. היום הנושאים האלה הם מאוד מאוד רלוונטיים. ואולי העובדה שהיום באים כל שואי עולם כאן לארץ ישראל, זה מבטא את היחס שבעצם ככה אלוקים ברא אותנו, להתייחס לכל אומות העולם, לא רק על עצמנו. אני, ברשותכם, מצטט את הדברים, אבל אם יש שאלות, אל תתביישו, תשאלו. אין לנו לאומיות שוביניסטית. אמרנו, מה זה שוביניסטית? יש שוביניסטי, אני דואג רק למי? רק לעצמנו. לא שלא צריך לדאוג לעצמנו. אם אין אני לי, מי לי? כמובן שאנחנו צריכים לדאוג לעצמנו. אבל אנחנו, במהות שלנו, אנחנו עם כללי. לאומיותנו, הלאומיות שלנו, הלא הוא תמיד גם קוסמופוליטית.
קוסמופוליטית זה עולמית. צריך לדעת, אנחנו עם קוסמופוליטי, עם מרכזי. כמו שאומר רבי יהודה הלוי בכוזרי, ישראל לב שבאומות. מה זה לב שבאומות? הוא גם מסביר שם. לב שבאומות זה חלק מהאומות. הלב הוא לא נפרד מהגוף, הוא עבר מרכזי בתוך הגוף. אבל לב בלי גוף לא עובד, וגוף בלי לב גם לא עובד. ככה, כל האנושות כולה, כל העולם כולו משול לאדם אחד, אבל כל האנושות כולה משולה לאדם אחד, וכל אומה ואומה יש לה תפקיד, כמו כל עבר ועבר בגוף האדם, יש לו תפקיד בתוך המרקם העולמי. ועם ישראל בתוך כל המרקם העולמי, הוא הלב. מה עושה הלב? מה הוא נותן? חיים. חיים. איזה חיים? פיזיים. פיזיים, אבל כאן מדובר רוחניים. עם ישראל הוא התפקיד שלו להעיר לכל העולם כולו. ירושלים הוא ראש של עולם. להיטיב עם כל העולם כולו. אז זה עם ישראל. אב המון גויים, כמו אצל אברהם אבינו. הלא היא תמיד, הלאומיות שלנו, גם קוסמופוליטית. תמיד, גם אנושית כללית וגם עולמית כללית. אם אני מבין נכון את מה שהרב ציודה כאן כותב, עולמית כללית, העולם והאנושות, זה לא דברים נפרדים. כל הקוסמוס, כל הטבע, כל... מדובר כאן על הוויה אחת, על מציאות אחת. מכיוון שהאנושות היא כמובן נזר הבריאה, האדם הוא נזר הבריאה, אבל יש גם יעלום בתוך הנזר, בתוך הכתר, זה עם ישראל. ככה שאנחנו משפיעים לא רק השפעתנו, לא רק על עצמנו, לא רק על האנושות, אלא על העולם כולו. לדוגמה בתורה, כשההתנהגות של המין האנושי היא לא ראויה, בא המבול, והמבול בא לכל העולם כולו. כן. יש אחריות, אחריות, מה שהרמב"ם כותב בהלכות תשובה, יש אחריות לא רק לעצמנו, ולא רק לעמנו, ולא רק לאנושות, אלא לעולם כולו. והאדם בהתנהגות שלו הוא תורם, או חס ושלום, גם גורע, יכול לגרוע בהתנהגות לא בלתי מוסרית להוויה כולה. זה מה שהרב כאן מציין, זה עניין עולמי כללי, זה לא רק עניין אנושי. כאינה מיוסדת האומה שלנו על ענייני חיי השעה הרוחניים או החומריים אפילו של דורות האומה, כמו שירבו ויעריכו בלבדם. כי האידיאלים של עם ישראל, העולמיים, הנצחיים, האינסופיים, האלוקיים, אשר הובאו, משון, הבאה, כן? הובאו בראשית מטאו של עמנו, אצל אברהם אבינו, באבי ממלכתו, הכוונה היא בימי דוד המלך, גנוזים הם, לא הלכו לאיבוד כל האידיאלים האלה, ומקיימים אותה, את האומה הזאת ואת האנושות כולה. לעולם היו לנו בפנימיות רוחנו יחסים קרובים עם כל העמים כולם. כל האנושות הגדולה, כל מרחבי ההוויה, לא בקיבוץ מדיני ולא ביישוב חברתי, לא במשטר לאומי, אלא במדבר. קיבלנו את התורה במקום הפקר. למה מקום הפקר? להשפיע על כל האנושות כולה. ישרה עלינו השם אלוקי ישראל ואלוקי כל הארץ ושכינתו, והנחילנו את תורתו, שחיזר אותה על כל אומה ולשון. לא קיבלו, אמרו, כמו שהמדרש אומר, פנה אל הישמעאל, פנה אל הישמעאלים, אתם רוצים את התורה, מה אמרו? לא רוצים. למה לא רצו? רגע, ממה אני אחיה? תגיד. וסב, לא תרצח. זה לא מתאים לי. לא מתאים להם. זה היה בתחילת הדרך.
לא רצו לקבל את התורה, אבל מה יהיה בסוף הדרך? מה יהיה בסוף הדרך? מה יהיה בסוף הדרך? מה יהיה? 7-1 ו-8-1. יפה מאוד. בעלינו לשבח, איך מסיימים ביום ההוא? יהיה השם אחד ושמו אחד. זאת אומרת, כל ההיסטוריה של כל המין האנושי, יש לה ראשית ויש לה אחרית. אנחנו באיזשהו מקום, אם ניקח את כל ההיסטוריה כמסלול אחד ארוך של אלפי שנים, אנחנו כרגע נמצאים איפה במסלול? סוף מסלול. אם ההיסטוריה, כמו שחזל אומרים, היא 6,000 שנה, אנחנו ביום שישי, אנחנו באלף השישי. כל יום כנגד מעשה בראשית. כן, אז 1,000 שנה. אז אנחנו היום באיזה יום? שישי. יום שישי. מתי שבת? עוד כמה זמן? אם ניקח ש... באיזה שעה אנחנו עכשיו מבחינת השבת? כמה שנים עד שנגמר האלף השישי? 220, נכון, 220 שנה. מה זה 220 שנה? איזה שעה זאת עכשיו? עוד שעתיים לפני שבת. מה קורה בשעתיים לפני שבת? תלוי באיזה בית. תלוי באיזה בית. יש בית ששם לחץ, טרנס. יש בית שכבר הכינו את זה מראש. תלוי, כן. תלוי באיזה בית אתה חי, באיזה מקום אתה חי. כן. אבל אנחנו בתקופה, תשימו לב, מבחינה היסטורית, תקופה של הכל מהר, הכל במהירות, הכל באונליין. העולם פתאום כולו במהירות כזאת. דברים אפילו הכי קטנים, כן? פעם היית רוצה לאכול פיטה, מה היית צריך לעשות? לזרוע, לקצור, לטחון, לאפות. עד שהיית מגיע לפיטה, הנשמה הייתה יוצאת. היום אתה הולך לחנות, יש לך פיטה, יש לך לחם, במהירות כזאת. אבל לא לפני הרבה שנים, זה היה לפני 100 שנה, או משהו כזה, או פחות אפילו. כביסה. אתם לא חפשים, אתם גברים, אתם לא יודעים מה זה לחבר. פעם כביסה זה הייתה כביסה. היום, מה אתה עושה? איך? מה, אמא? הכל מסתדר. הכל מהר, הכל מהר. היום אתה יכול לדבר ישר עם מישהו באמריקה. כל הדברים האלה הם לא מקריים. הכל במהירות עצומה. למה? ערב שבת. הכל מה, צריך להספיק, ליום שכולו שבת. אותו דבר לגבי המין האנושי. היום כל המין האנושי הוא כמו כפר קטן. הקשר בין העמים ובין הארצות וכל זה, זה לא יאומן, אנחנו ממש מחוברים. כל זה לא מקרה. למה? כי אנחנו באמת מתקרבים לאותו חזון, ויותר נכון לאותה הבטחה שהאלוקים הבטיח לנו, לאברהם אבינו, לאבות, למשה רבנו, לנביאים. והיה באחרית הימים, כן, כל עם ישראל יבוא לארץ ישראל. עם ישראל מגיע לארץ ישראל. כן או לא? איך אתה יודע? אנחנו בקיבוץ גלויות. בתקופה נהדרת, קשה, היא מסובכת, היא מורכבת, כמו כל דבר. אבל מצד שני, אנחנו בסוף מסלול מבחינה זאת. הקוסמופוליטיות הזאת, העולמיות הזאת,
היא באה לביטוי בין השאר בעובדה שמנהיגי העולם באים לירושלים. אני נזכר שבשעתו למדתי קצת היסטוריה. הרמב"ן, כשהוא בא לירושלים, אז הוא כותב איגרת לבן שלו, והוא כותב באיגרת הזאת שאסור ליהודים להגיע לירושלים. רק ברישיון מיוחד. ואז הוא פוגש כאן בירושלים שני יהודים צבאים, שהיה המקצוע שלהם צבאים. זה מה שהיה בירושלים. והוא משום מלקט שהגיע איזה מניין. הקים את בית כנסת הרמב"ן, מה שנקרא היום, כן. זה היה לפני 1,000 שנה. היינו מצב נורא שיהודי אסור היה לו להגיע לירושלים. נגזרה גזרה כזו. היום מה זה? כמה יש כבר בירושלים? בלי עין הרע, 100,000, אולי 1,000,000 עוד מעט, בעזרת השם. וכל שואי העולם באים לכאן. אני לא יודע אם אתם הולכים לכותל. מישהו כאן הולך לכותל לפעמים? כל העולם שם. זה לא רק היום באים, כל אתה הולך לשם, כמעט 24 שעות ביום, באים קבוצות, מכל היבשות, מכל המקומות, אני לא מדבר על היהודים, מכל הזרמים, מכל באים לשם. חל מהפך. שינוי גדול מאוד. אנחנו בדור שלנו צריכים להגיד תודה. זה לא רק עניין של משאלת הלב או משהו כזה, כי ביתי בתפילה יקרה לכל העמים, אלא היום אנחנו רואים כבר ממש שינוי גדול מאוד ביחס של האומות לעם ישראל, לארץ ישראל, למדינת ישראל בעזרת השם. כן. זה מה שהרב כותב כאן, שאנחנו עם קוסמופוליטי עולמי. היום רואים כבר בחוש את הדברים האלה. הרב סיודה, נחזור למאמר, אומר, למה נתנו לנו את התורה במדבר? שזה בעצם היה לכתחילה צריך להיות לכל אומות העולם. אבל משה ביקש שתשרה שכינה על ישראל, ולא על אומות העולם. לא בגלל צרות עין, אלא בשביל להיטיב לאנושות כולה. ושם נהיינו לעם, להשם אלוקינו כיום הזה. ושם במדבר סיני ניתנו לנו חוקים ומשפטים צדיקים, סדר, סדרי חברה והנהגות מדינה, ומשם, ועל יסוד זה, על יסוד מתן תורה, הלכנו להתיישב בארצנו, לייסד מדינתנו, הכוונה כולל מדינת ישראל של היום. זה מתחיל משם, זה לא מתחיל מהיום, מתחיל מאז אברהם אבינו ומשה רבנו. הגענו הלום, הגענו היום למדינת ישראל. למה הוא לא רוצה ששכינות יהיה לו בתור? הסיבה היא פשוטה. אומות העולם לא רצו לקבל את התורה. הרי אמרנו, הדרישה, התובנה של התורה, מבחינה מוסרית מאומות העולם, אז הם לא היו בשלים לקבל את התורה. שם כל התרבות של אז, של אלפי שנים, הייתה מאוד מאוד אכזרית, מאוד רעה. לא היה מוסר. מדבר שם על הישמעאלים, מדבר שם על עשיו, מדבר... וגם היום, דרך אגב, יש מה לתקן באנושות. יש מה לתקן. יש מה לתקן. וגם אצלנו יש לתקן. אז הפרוצדורה ההיסטורית האלוקית היא כזאת. צריך להשפיע על כל אומות העולם. אבל דרך ירושלים, על ידי זה שעם ישראל יבוא, יחזור לארץ ישראל כיום הזה, על ידי זה שהוא יתחזק בארץ ישראל כיום הזה, על ידי זה שהוא בעצמו מבחינה מוסרית יתקן את עצמו בארץ ישראל, נשמש דוגמה, נקדש עם שמיים ברבים, על ידי זה ישפיע על כל האנושות כולה. ולכן כתוב בנביא ישעיהו, כי מציון תצא תורה ודבר השם, מירושלים, דווקא מציון מירושלים, השפעה המוסרית והרוחנית עוברת אל כל העולם. ולא
באופן ארטילאי, מצד המקום, מצד המרכזיות של המקום הזה. ואז נאמר לנו, כי כבוד השם ממלא כל הארץ. כאן הוא מביא, אנחנו אומרים בתפילה, כל יום עלינו לשבח לאדון הכל, נכון? יש כאן מישהו שאומר את זה במקרה? מי אומר את זה? אתה מבין מה שאתה אומר את זה? אתה יודע מי חיבר את זה בכלל? יהושע בן נון, יפה. כשבאו לארץ, הוא חיבר את ה... אז הרב מתייחס לחותם של... הכל הולך אחר החיתום. לחותם של התפילה. מסורת נאה ומתאימה לנו מספרת שבשעה שכבש יהושע את יריחו, תיקן את תפילת השבח של על הבדילנו משאר גויי הארצות ומשפחות האדמה. לכאורה, הייתי אומר, זה שוביניזם. או, סליחה שאני אומר, בלשון של, מה זה גזענות? מה זה? מה זה הבדילנו מכל המשפחות האדמה? אנחנו נבדלים מכל אומות העולם? Yeah. איך אתה יודע? איך אתה יודע? אנחנו אומרים כל יום בכל מוצאי שבת, מה אומרים? המבדיל בין ישראל. המבדיל בין ישראל לעמים. אבל צריך להביא, ישנה הבדלה וישנה הבדלה. ההבדלה שהקדוש ברוך הוא הבדיל אותנו מכל העמים, בנשמה הטובה שיש לנו, זה להיטיב לכל העמים. לא חס ושלום להרע לעמים. לא כמו ימח שמם וזכרם הנאצים, שהם אמרו, הם נבדלים מכולם, אבל בשביל לדכא את כולם, לעשות מה שעשו, חס ושלום. אנדובה, אנחנו נבדלים מכל העולם על מנת להיטיב לכל העולם. זה הברכה של התפילה של עלינו לשבח. שבשעה שכבש ישוע את יריחו, תיקן תפילת השבח של הבדילנו משאר גויי הארצות ומשפחות האדמה, והתקווה לתקן עולם במלכות שדי, זה עניינו, זה מהותו, זה עניינו של עם ישראל. וכי יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, כי המלכות שלך היא מלכות שלמה, נכונה על כל ישראל, ויבנה את בית השם, הבית הגדול, לשם השם אלוקי ישראל ואלוקי כל הארץ, אשר השמיים ושמי השמיים לא יכלכלו, ובחונכו אותו במעמד כל ישראל הנקלים, ירושלמה, ירושלימה, מכל הארץ, יתפלל שיהיה השם אלוקינו, אלוקיו אמו. לעשות משפט עבדו, משפט עמו ישראל דבר יום ביומו, וגם הנוכרי אשר לא מעמך ישראל כיום הזה, למען דעת כל עמי הארץ, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. הדור שלנו, אנחנו נמצאים בתחילת התהליך הזה של עלינו לשבח, שביום ההוא יהיה השם אחד. והביטוי, זה בא לידי ביטוי במציאות שאנחנו חיים היום בירושלים, כאן בארץ ישראל. צריך לראות עין בעין את מה שנעשה איתנו כאן. ולא ירחק היום, ובאמת, ביתי בתפילה יקרא לכל העמים, ונערו אליו כל העמים, מתוך כך נזכה לגאולה שלמה וישועה שלמה במהרה בימינו. אמן.